ושלום לדגן ולד, שלום. בוקר טוב, שלום. במקום הכי חם. שמה? לא, אני רק רוצה לתקן שככל הנראה יהיה פה גשם, איפה שאני נמצא עכשיו. גאה. ככה על פי התחזית בקליבלנד. אבל... קליבלנד אוהיו. קליבלנד אוהיו, בהחלט. אבל לאור המאורות האחרונים, ואחרי התורות המאוד ארוכים שראיתי ליד הקלפיות בבחירות המקדימות, פה בדאונטאון, אני חושב ש... לא, יבואו במצביעים, אבל בוא נגיד הרבה אזרחים כבר... לעצור את זכות הדמוקרטית שלהם. Okay. במקום הכי חם בגיהנום, סיפרת שהסתננת בו זמנית גם למטה של קלינטון וגם למטה של טראמפ. אתה יכול לתאר לי, את ה, לאפיין לי קצת את המטות האלה ואיך הם נראים היום בשעות האלה? קודם כל, אני מציין שהסתננתי למטות בדרום פילדלפיה. ופילדלפיה היא עיר שמאוד מופיינת... בהחלט כעיר שבאמת תומכת בהילרי קלינטון, עיר של סטודנטים, עיר של מעמד צווארון בינוני עד גבוה וזה. אבל הייתי בדרום, בדרום העיר, שזה דרום שבאזור שהוא מאוד מאוד טעון. במדען עם הילרי קלינטון, שבהתחלה הוא היה בתוך סניף צמוד בין מגרש חנייה לדנקן דונאץ, והיו בו הרבה יותר אנשים. וכל הכל גם היו שם הרבה מתנדבים ממדינות אחרות, זאת אומרת שלא יכולו להצביע. אני הייתי ישראלי, והיו מתנדבים מאוסטרליה, מאנגליה, מפולין, מהולנד, והטענה שלהם היה שמישהו שעושה את זה כבר כמה קמפיינים, שהאמריקאים רוצים עבודה מחורבנת לבדם. אז נו לנו, מה שנקרא, בעלות הברית לעזור להם. אבל... אם אתה צריך להשוות את זה למטה של טראמפ? במטה של טראמפ שמטה קטן יותר, אבל הוא מוקם בסאוף סטריט. סאוף סטריט הוא באזור בפילדלפיה שבו מוקמים הרבה איטליאן אמריקאנס. אנשים מאוד מאוד פילדלפיסטים, מלאי טסטוסטרון. בעיקר הייתי הרבה, בעיקר בנגיד, הייתה אילה אישה אחת, שתיים, יותר גברי, יותר פעלתני, והרבה יותר כמובן גס, כמובן, עם הרבה מאוד תמונות של תשלחו אותה לכלא, וש-CNN משוחדת בתקשורת על ידי הילרי וכן הלאה. וכמובן האווירה שם זה קצת הרבה יותר עליזה. הרבה יותר, קצת יותר מסיבתית קצת, כאילו, מבחינת... מה, אצל טראמפ, כן, יש הרבה אנרגיות טובות, חוגגים, כן? פחות או יותר זה מה שאתה אומר. אנרגיות, אנרגיות, לא חוגגים, אבל אנרגיות, פיצות, קצת... בוא נגיד, לא נקרא לזה, לא אווירת שחיתות, אבל בהחלט אווירה מאוד מבדרת, במטה מאוד קטן, אבל עדיין הם בלחץ. כן, היום או היום האחרון, הקשה, הישורת האחרונה, אני מניחה שהם פחות נמצאים במטה ויותר נמצאים בשטח כדי להביא את האנשים לקלפיות. הם נמצאים בשטח ומקבלים הרבה תגובות בשטח ש... מה שנקרא ממשפחות מאוד לבנות, כאילו מה אתם עושים פה, מה, איך אתם מעזים להגיע לפה. אני הסתובבתי מתנדבי טראמפ במעלה העיר, ממרכז העיר צפונה, ממש השכונות הקצת יותר יפיות, מה שנקרא, ובעיקר קיבלו תגובות של זעזוע. כן, אוקיי. לעומת במטה של הילרי לא פחדו להגיד לנו, באמת אנשים, אני לא רוצה להכיל, אבל כאילו כולם היו באמת ממוצא איטלקי-אמריקאי, ש... הם לא רוצים לראות אותה, הם ממש לא סובלים אותה, שהיא תלך להזדריין, שהיא תלך לכלא. אני לא הייתי... נשים, היו הרבה נשים שגם אמרו, אני לא הייתי מצביע להם שאלו, כי השכונות האלה בדרום של זה יותר מאופיינות בכלל משהו מאוד מאוד גברי, אתה יודע, כסי וטרנים, אנשי צבא וקצינים פנסיונרים. כן. טוב, אנחנו נסתפק בזה, כמובן יום מפרך. לפנינו לעקוב אחר הבחירות, מערכת הבחירות שהתחילה בארצות, ההצבעה בקלפיות שהתחילה היום, תודה רבה. וגם בארצות הברית, תודה רבה. תודה רבה.